ביום שישי האחרון, ה-31 בדצמבר, התעוררנו כולנו לסיוט שלא צפינו מעולם. תמונות מחרידות של הסדנה שלנו עולה בלהבות, נשרפת, מעלה עשן, ומשאירה את האפר של מה שהיה פעם בית. הבטנו בכאב המבנה שעד אז הכיל את כל מה שבנינו והשגנו במשך 12 שנות פעילותה של הקבוצה. איבדנו הכל, גביע אליפות לצד רובוטים משוכללים, מערכות טכנולוגיות וציוד מכני יקר. וכל זה מלווה באין ספור זיכרונות משמעותיים שישארו נצורים בליבנו לעד. לכאן כבר לא נוכל לחזור. אבל לכאן נעשה את כל מה שאנחנו יודעים כדי להגיע. עכשיו אנחנו זקוקים לעזרה שלכם. הצטרפו למאמץ שלנו לחזור לכוורת, לבית שלנו,